שלום צופים יקרים, עוד תוכנית של ישראל בידור ביוטיוב מתחילה, והיום דייר חדש של האח הגדול נחשף אצלנו בתוכנית, וגם לא תאמינו מי הוא הזוג הנשוי שהוריד עוקב באינסטגרם. פתיח ומתחילים. היי חברים, כיף שהצטרפתם אלינו, ושלום גם לירדן ויז, מה קורה שמה שלי? שלומי טוב, חנוכיה מאולצרת, מגיל אני ארטולט שעושה אחיין שלי, ומה איתך דייביד? האמת שאני ממש סבבה בפחמימה מטוגנת ולא אפויה שלי. אני ממש שמחה לשמוע סביבון אנרגטי שלי שנפל על האות ג' טוב, סיימנו. די, כן. אני יכולה להמשיך מנצח ואתה יודע את זה. כן, גם אני סבבתי האמת. אז אפשר שניגש לגילות ומציאות לביבה חמה ומצופה שלי? שמעתי שאת גוללת ומוצאת מושלם. מה שאתה שומע, כנראה שהוא נכון. מצאתי מי עוד צפוי להיכנס לעונה הקרובה של האח שתעלה ממש אוטוטו ברשת 13. די, נו, ספרי לי הכל. אוקיי, אז קודם כל, אני רצינית, אקדים ואומר שכל חשיפה כזאת אצלנו של דיירים עלולה לסכן את כניסתם לבית האח, אז אני אשתדל להסגיר אותם כמה שפחות. צדיקה שלי. אבל מי שצפוי להצטרף לבית הכי מפורסם במדינה, לצד הדוגמנית מישל משאב, שחשפנו כאן לפני שבועיים, הוא דוגמן לוהט לא פחות דוד, עונה לשם יובל ביטון. נו, אני מכיר אותו, זה החתיך הזה מהאינסטגרם. בדיוק, יובל הוא דוגמן בן אוטוטו 22, שעושה קמפיינים נחשבים בארץ ובחול. הוא גם יצא עם דוד, אבל זה הטקסט שלי, לא לי. שמו נקשר בעבר לך, בסיטמון, מחתונה ממבט ראשון, שלפני הזוגיות והרעיון יצא עם יובל, שדרך אגב, צעיר ממנה ב-12 שנים. וואה, אשכרה. תגידי, מה את עוד רוצה לשרוף מהתעודת זהות שלו? אוקיי, אז כאמור, אני מתקמצנת על הפרטים, אבל גם בפן האישי, כמובן, ליובל יש סיפור חיים וסיפור משפחתי לא פשוט, שאותו בוודאי נחשוף בתוכנית. וואו, יפה, ירדן, אני מתחיל לחשוב שאני מתחיל לגלות בך צדדים רגישים שלא הכרתי. נכון, אני אישה רבת פנים. טוב, רוצה לשמוע מה גלעתי ומצאתי? כן, דברי אלינו. אוקיי, אז זה אלם של ההולמות, אז כך כיסא. המאסטר שפית, ג'קי אזולאי ובעלה ישראל הסירו עוקב אחד מהשנייה. די, נו, ומה זה בדיוק אומר? אוקיי, בוא ניתן קצת רקע. את ג'קי אנחנו מכירים כזכור ממאסטר שף, אבל מאז היא הספיקה להופיע עם בעלה ישראל, בריאליטי זוג מנצח, והרשי לי לגלות לך. כן, הם באמת ניצחו. לגמרי מנצחים, הם כיכבו גם בדוקו ריאליטי אחותי ג'קי, ובקיצור, מדובר בזוג יציב שנשוי כבר 15 שנה והופיע בערך במספר דומה של תוכניות ריאליטי, אבל ג'קי כבר סיפרה בעבר שהיא ככה בתהליך פרידה מהעולם הדתי, יכול להיות שזה גם כולל תהליך פרידה מישראל, בן זוגה. וואה, קצת עצוב האמת, כן, לא? כן, האמת שזה עצוב. ביקשתי מג'קי תגובתה לעניין. ומה היא ענתה לה? תראה, נכון לעכשיו היא בחרה שלא להגיב, אז איך שאני אומרת, thank you, next, לנושא הבא. קדימה. אז אתה מעדיף שאני אכין מהחדשות הטובות או הרעות? הטובות? כזה חיובי. תודה. אז בשעה טובה, נועה קירל התחילה גם היא להתאמן אצל ליקי רוזנברג, הידועה בכינויה... ליקי ספורט, המאמן של הסלב. יפה דוד, ואיך אני יודעת את זה? כי גללת ומצאת? איזה גללתי? מי צריך לגלול לסרטון הזה? פשוט הופיע לי באקספלור. בקיצור, קילה הצטרפה למועדון של הגדולות, לצד שלומית מלכה, לירן כהנר, קורה סימנוביץ', מאיה ורטהיימר ועוד. ועוד. מעניין דווקא עכשיו, בעיצומו של הפסטיגל, התחילה להתאמן. וגם איזושהי ככה מתגייסת עוד חודשיים. טוב, נעבור לחדשות הרעות. אוקיי. אותה מאמנת ליקי רוזנברג ודון לני גבאי. רוני מלכי מהשמיניה למי שהתבלבל. הן כבר לא עוקבות אחת אחרי השנייה. מה זאת אומרת? הן לא בסטיות או משהו? זהו, אם אתה שואל אותי, כבר מזמן, לא? תסבירי לנו. אוקיי, אתה רוצה את הסבר הארוך או הקצר? הארוך והמפורט ועכשיו. אוקיי, שמת לב שנותן לך לפחות אופציות בחירה. אז האופציה הארוכה, דון לני, רוני, גבאי וליקי, אכן היו בסטיות. דון הייתה מתאמנת של ליקי, כמו גם שלומית מלכה, ואפילו את הרעיון שלהן הן העבירו ביחד. נכון, אני זוכר. ליקי אפילו קרא לבנה בכורה דון. על שמה של הבסטי, אבל כבר למעלה משנה שהשתיים בנתק, הן הפסיקו לעלות תמונות משותפות, ודון הפסיקה להתאמן. מה, לגמרי? בכלל? אצל לי, כי דוד, אני לא עוקבת אם היא עושה סקווטים בבית, נשמה, לא להגזים. בקיצור, עכשיו זה רשמי, יש הסרת עוקב. תנחומיי. כן, שתדע שהתקשרתי לליקי וביקשתי את תגובתה, וזה מה שהיא ענתה. מה היא ענתה לה? אז אני מצטטת. אני לא מייחסת חשיבות להורדת העוקב, אנחנו עדיין חברות, ויש לנו מלא חברות משותפות. אני מתה על דון, אבל פשוט יותר עוקבת אחרי האנשים שיותר קרובים אליי, המתאמנים שלי. הבנתי, עוקבת רק אחרי המתאמנים. בדיוק, חבל שלא ביקשת ממני את הגרסה הקצרה לסיפור דוד. מה הגרסה הקצרה לדיס בין דון לני גבאי וליקי? הבוקר קמנו לעולם אחר, מה שהיה, כבר לא יהיה יותר. מצחיק, הבנתי מה עשית פה, הרמת פה לרוני מלכי, תאריך את זה, לגח. טוב, אני צריכה לחות לבד, באמת. טוב, יש לי דבר אחרון לספר לך ולצופים שלנו, שלא קשור לגלילות ומציאות, אלא דווקא לפסטיגל 2019, שהתחיל בשעה טובה ובהתרגשות גדולה. נכון, שמעתי שהיית מאחורי הקלעים של המופע הראשון של פלי פסטיגל, נו, איך היה? אז ככה, הגעתי למרכז הקונגרסים בחיפה, נרגשת, רוטטת ומוכנה לפגוש את כל הכוכבים שמשתתפים בפסטיגל, אבל בוא, אני לא מסתפקת בלראות אותם על הבמה, אז התגנבתי למאחורי הקלעים, לכל אחד יש חדר משלו שם, אז ביקרתי את איתי לוי, עשיתי איתו בומרנג, עדנדנד
בן זקן ושוקי, עשיתי את המומן, אורל צברי, ועשיתי כאילו אנחנו עושים מומן, יצא יפה, נכון? וואי, ממש. תודה לולי. ואז הלכתי לחדר של נועה קירל ומרגי, והם לא היו, אולי זה בגלל שהם בדיוק עלו לבמה לסצנת הנשיקה שלהם. בקיצור, הגעתי למסקנה שגם אני רוצה להשתתף בפליי פסטיגל, ולא אכפת לי באיזה דרך או באיזה מחיר. אז בהתחלה, עשיתי להתחזות לרקדנית של הנזק, קווין רובין אפילו ניסה למלות את הצעדים, לא עבד, דוד, אתה איתי? כן, כן, בטח. אוקיי, ואז אמרתי, איך מגיעים לליבו של אדם? דרך קיבתו, כמובן. אז ניסיתי להחליף את אתי במטבח של הפסטיגל, אבל לא יודעת, אנשים לא עפו על מה שהכנתי, וגם ראיתי שהם אחר כך הזמינו איזה טקווי. המשכתי להסתובב שם, כי זה מתחם ענק בסך הכל, ומצאתי את חדר ההלבשה של הקאסט. עשיתי שם קניות, כלומר, מדדתי שם גדים, כלומר, יש מצב שעכשיו חסרה להם איזה תלבושת. יואו, את לא נורמלית. אבל אז במסדרון נגלה לעיניי טאג VIP אבוד שיכול להכניס אותי לכל במה וחדר בפסטיגל ומבטיח את מקומי במופע ובהפקה דוד. אימא לב. אז ענדתי אותו עליי והלכתי סוף סוף לראות את המופע המדהים שכבר התחיל, ואגב, התחבקתי עם קדמי דיסקו קלוט. וואו, ג'ורדי, זה היה מדהים קצת בקטע פלילי אפילו, אני חושב, אבל העיקר שנהנה. תודה לפרגון דוד. עכשיו בואי נעבור לקבינט הלרלרנים הצהובים שלנו, כלומר, אני אעבור ואת פשוט יכולה ללכת הביתה. מה זהו? קדימה ירדן, נתראה אחרי המעברון. אוקיי, זה המהיר, אז ברוכים הבאים לקבינט על הרלרנים הצהובים של ישראל בידור, מה קורה? אני ממש מתרגשת להיות פה. אנחנו מתרגשים שאת מתרגשת, מעיין. אני לא התגעגעתי בכלל, ואני רק רוצה להגיד במה הזאת, שמאוד מאוד קשה לי שאני לא ליד דן זיוי, לא משהו רגע, סידרנו לך לשבת ליד מעיין אשכנזי ויש לך תלונות? מתגעגע לאן. חברים, גל זהבי כאן, מעיין אשכנזי, נטולת אביחי, אבל זה מספיק לנו גם, דן זיוי, וכמובן ריי סגב, דוגמנית ואינגר מבעלות סוכנות הדוגמניות ג'וסי. טוב, חברים, יש לנו שלושה נושאים לדון בהם היום, ואני מזכיר, יש לנו דקה וחצי בלבד לכל נושא. גל זהבי, תכבד את הבאזר, והבאזר יכבד אותך בחזרה, סבבה? טוב, נתחיל מהנושא הראשון שלנו. פילטרים, דוגמניות וירטואליות ומודל היופי. נשמע ממש כמו שיחה שלי ושל ירדן. טוב, חברים, אז כידוע, הפילטרים באינסטגרם ממשיכים לתפוס תאוצה, בעיקר אלה שעושים לנו מייק אובר טוטלי לפנים. הנה, למשל, אינסטגרמר, אתם תהיו בהלם, שהתפרסם לאחרונה באנגליה אחרי שעשה עשרות ניתוחים כדי לראות כמו אחרי פילטר. תסתכלו. די, לא באמת. מחרד. בדיוק אז... אוי ואב! אומייגאד! בקיצור, המעצבים של הפילטרים האלה גורפים מיליוני עוקבים חברים, אבל אולי אנחנו כמשתמשים מפתחים אובססיה מסוכנת אליהם, כלומר אולי צריך להתחיל לשקול בכלל הגבלת גיל? מה דעתכם? מה נהיה בעידן שלנו? לא, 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 הגבלת גיל... אבל זה לא בעידן שלנו, אתם לא זוכרים את האנשים שעשו מלא ניתוחים פלסטיים בשביל להיראות כמו ברבי? נכון, זה גם היה! משהו שתמיד היה! כן, אבל פה מדובר באפליקציות חינמיות שכולם צורכים אותם, ואולי באיזשהו מקום, הן גורמות לאנשים לרצות אשכרה לעשות ניתוחים כמו הבחור הזה. אז משוגע מי שיעשה את הניתוח הזה, אבל מה שכן זה מביא לזה שאני לא יכולה לצלם את עצמי בלי פילטר. גם אני פתאום. אחותי, אני פתאום. אז שאתה יודעת שאני החלטתי שאני מפסיקה להשתמש בפילטרים האלה. אני מרגישה לי גם להחליט את זה. בנות, אתם יוצאות מפרופורציות. רגע, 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 למה בכלל לא להשתמש בפילטרים האלה? כדי לעודד מראה טבעי. וואלה, אני בת 35, יש לי קצת קמטים, יש לי קצת חדשקונים. ואת לא מתביישת. לא. שפו. אני... טוב, זה לא פשוט, אגב. רגע, מה דעת איך מהן? לא, אני אומרת שאצלי זה קצת עבוד, כי אני לא יכולה לראות טבעי, אני עשיתי ניתוח אף, אני עשיתי חולצה אירונית בשפתיים. אני פשוט לפעמים מרגישה שמרוב הפילטרים האלה זה קצת ילדותי כבר באיזשהו שלב, אז אני חוזרת לטבעי, כמו שאת אומרת. אז עוד באותו נושא של מודל יופי מהונדס, לאחרונה בסוכנות ה-ITM השיקו את הדוגמנית הווירטואלית הראשונה בישראל, אלה סטולר, ראי, שמעת עליה? בטח. תגידי, מה דעתך, את יכולה להזדהות עם דוגמניות כאלה, אני למשל? אני אישית לא יכולה להזדהות ספציפית איתה. אני חושבת שהיא מייצגת את אידאל היופי המושלם הזה, שאני בסוכנות ג'וסי מנסה איכשהו לנסות לפרק כלומר, אותו. כלומר, לא היית קונה את הבגדים למשל שהיא מוכרת. בוא, זה גאוני אבל. אפשר לעשות מזה, זה רווחי בטירוף. אם אני מייצר כמה דוגמניות כאלה לא אמיתיות, אחי, עושה עליהם קמפיינים, זורק אותה לפה, זורק אותה לפה, גאוני. אוקיי, לרלרני, בואו נעבור לנושא הבא שלנו. מערכת היחסים המורכבת של סלבס עם דוקו ריאליטי מאנטי בקשר, זה קשור אלייך. עדן בן זקן הייתה אמורה להצטלם לדוקו ריאליטי שלווה את ההיריון שלה והלידה שלה, ולבסוף ביטלה אותו. וגם את, מעיין, היית אמורה להשתתף יחד עם אביחי בתוכנית דוקו שתלווה אתכם לחופה, ולבסוף ביטלתם. אז תגידי, מעיין, יכול להיות שסלבס כמוכם שחשופים כל כך תקשורתי, ויצאתי מבית האח הגדול, לבסוף פשוט מקבלים רגליים קרות?
לא, אני לא חושבת שזה רגליים קרות, לפחות לא בהקשר שלי ושל אביחי. אז אולי אתם פשוט שמים סוף לפרטיות שלכם? אני רוצה להגיד ולציין שאנחנו מתראיינים בהמון המון מקומות, וגם בעיתון וגם בטלוויזיה, ותמיד זה נראה שאנחנו מאוד מאוד כנים ומאוד אמיתיים, ושופכים את כל הלב על השולחן, ולא מסתירים שום דבר, ואין פילטרים. זה נכון, אבל בסופו של דבר כן יש דברים שהם מאוד אישיים שלנו, שאנחנו שומרים על הפרטיות שלנו. הדבר, למה אתה צוחק, דוד? כי הוא רוצה שתספרי. אולי זה תאמין טוב, שתחשפי לנו בקבינט כמה דברים. אני אספר לך אחרי זה באוזן, אני מבטיחה. אתה לא תקבל סקופ חדש. אני רוצה להגיד משהו. אנחנו כולנו אוהבים חטטנות. בשביל זה אנחנו כאן. אנחנו אנשים, אנחנו מדינה ש... אתה ועמנואל הייתם עושים ביחד דוקו ריאליטי שילווה את החתונה שלכם, כן או לא? רגע. דרך אגב, אני לא אמרתי שזה פסול ונפל לגמרי. זאת אומרת, יש מצב שאתם תשמעו עוד על הפתעה בסגנון הזה. הנה, כאן אמרתי. אז מה בעצם צריך כדי לשכנע אותך, מעיין? לתת לנו מלא מלא כסף. לא. אבל רגע, חדר מיטות, חדר לידה. מצלמות שם, אני לא יודע, אני לא הייתי... אני עוד לא בהיריון, זה לא זה. אני בהיריון, ואני יכול להגיד לך שלא הייתי רוצה מישהי בחדר הלידה שלי. בטח לא צוות צילום, סאונד. רגע, יש לי שאלה באותו נושא, אתם חייבים להיות בקשב שנייה. לעומת מעיין ועדן, למשל, אלין כהן, היא תצטלם ממש בקרוב לדוקו שיעקב אחריו, ואחרי המשפחה המאממת שלה, שכולם כידוע עובדים במותג האיפור שלה. אז תגידו, קודם כל, האם תצפו בתוכנית, למשל, תוכנית כזאת? כן. אני רוצה אבל תגידו, אולי זה כבר בעצם מאוס בעידן שבו כל הסלפס גם ככה מתעדים את עצמם ביום יום וגם ככה מעלים את עצמם. זה נכון, אבל זה לא כמו דוקו, ואני חושבת שאנחנו עם שניזון וחי ונושם חיים של אחרים, מנחם אותנו להסתכל על צהוב ועל בלגן של אחרים. אנה, את היית רואה סדרה על אלין כהן? חד משמעית. ברור. מה עושה לך את זה? מעניין, מגניב. קודם כל, זה שהיא מעלה המון סטורי לאינסטגרם, אבל זה לא כמו לעלות דוק, כמו שאתה לסדרת דוקו. אוקיי, ולנושא האחרון שלנו להיום, דמויות בעלות מוגבליות בטלוויזיה. אני שמתי לב לשינוי מבורך, שיש ייצור הולך וגדל של אנשים המתמודדים עם קשיים כאלה בתוכן לצעירים, כמו למשל גפן ברקאי בהתחנה, שהוא שם מגלם נכה על כיסא גלגלים. גם ג'וי ריגר, אגב, שמשחקת ילדה על הספקטרום האוטיסטי, באבא משתדל. ויש גם את עמית מהפסיגל. דניאל עמית, נכון. בדיוק, אבל האמת שנדמה שכאילו הלכו חצי דרך. נתנו ייצוג, אבל לא ליקו שחקנים שמתמודדים עם הבעיות האלה, ולא חסרים כאלה. חוץ מפסטיגל באמת, כמו שאמרת, גל, שם משחק דניאל עמית המוכשר, שהוא גם מוזיקאי על ספקטרום האוטיסטי. אז תגידו מה אתם אומרים, האם מדובר בתופעה חיובית, או שבצורה הזאת היוצרים עושים בעצם עוול לאמנים עם מוגבלויות? לדעתי זה תופעה מאוד מאוד חיובית. ובכלל, לקחת משהו שהוא לא היה נורמלי, ולהפוך אותו לנורמלי, הנה, בעברית. ואז לגרום לאנשים לקבל את זה הרבה יותר, לקבל גם את האנשים האלה בחברה. זה שלקחו בינתיים לפסטיגל... אז למה לא פשוט ללהק כבר, את יודעת, שחקנים על הספקטרום האוטיסטי? כי זה ייקח לגמרי, זמן. לגמרי, למה רק נציג אחד? נכון, זה ייקח זמן. כמו זה השינוי של אידיאל היופי, זה לוקח זמן, יש אחד, ואז עוד אחד, ואז עוד אחד, ואז בסוף... אבל אני רוצה להגיד... אני דגמן. אני רוצה להגיד אבל שהרעיון הזה הוא מבורך וכן מדהים בעיניי. בתור מישהי שיוצאת עם בן זוג שיש לו מגבלה בעיניים, אז הרבה דברים נופלים לנו בגלל המגבלה שלו. ובעיניי זה לא פייר, כי הוא בן שווים. כמו מה? מה למשל נופל לכם? יש המון תוכניות ריאליטי והמון סדרות מגניבות שדווקא היינו על הפרק, אבל אמרו, רגע, יש את המגבלה של אביחי בעיניים. וואה, זה חזק מה שאת אומרת. כן, כן. אבל דווקא המגבלה הזאת יכולה כן להביא איזושהי התעניינות של אנשים. אז לצערי, הרבה דברים שנורא נורא רצינו נפלו בגלל המגבלה, והוא מאוד נפגע מזה. הוא לא הבין למה, הוא באמת כמוני כמוך. נכון, יש קשיים מסוימים, אבל תנו לו צ'אנס, זה יהיה כל כך יפה. חשוב לציין שגם לשחקנים על הספקטרום האוטיסטי, או למשל לנכים על כיסאות גלגלים, גם להם יש חלומות, ראי. וגם להם לא כזה בא להמתין עכשיו הרבה מאוד זמן עד שהמחאה תתחיל. דווקא אביחי ראה למדינה שלמה שזה לא מוגבלות, שזה הייחודיות שלו, שזה מה שהוא מביא לעולם. וזה נתן כוח להמון המון אנשים. המון, את לא מבינה. וזה לא מעצבן אותך שלמרות זאת הוא נתקל בקשיים? נגמר זמן. אני חייב שהיא תמשיך. זה מעצבן אותי, והוא ממשיך להילחם, וזה נותן לאנשים עוד יותר כוח. שפו, כפיים לרי, איזה תשובה. וגם לאביחי. כפיים לרי, רגע. רגע, חברים. בעזרת השם, שבקרוב נתחיל לראות אנשים על הספקטרום. אוקיי, לרנרנים, זהו, הספיק לנו להיום. היה חשוב וכיף מאוד עם כולכם. אני ממש התרגשת. נתראה בתוכנית הבאה שלנו, ועד אז אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון. תגידו ביוש. ביוש.